גדולים מברוכה, לכל המבינים, בסייעתא דשמיא, אנחנו נמצאים יום ג' פרשת בחנון, יעבר השם יתברך, שידבור עם היופי מן הלב, נכנוס מן הלב, והשם ייתן כוחות שבאמת נוכל להתחזק ביחד במיני ביטוחם, ונזכה לשייף הגודל לכל עם ישראל. אני אשתדל לשבוע גם לענות על כמה ששאלו בקשר בין הזמנים, ובעיקר לדבר על נושא איך מתמודדים, שזה גם היה חלק מהשאלות, איך מתמודדים בבין הזמנים, עם כל מיני בקשות, עם כל מיני הוצאות, ואיך מתמודדים סתם, כשיש למעשה ניסיון בשעה עצמאסה, מה צריך לעשות? קודם כל נתחיל באמת עם סיפור, אני אומר בפירוש, כל סיפור זה הרבה, וכל סיפור אני מתייחס, על כל שאלה אני מתייחס, ואני אשתדל מאוד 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 כמה שאפשר להכניס, כמו שאמרת, אני לא רוצה להאריך יותר מחצי שעה, וכמה שאפשר להכניס, אני מכניס, ומי שרוצה יותר בפרטי, ומבקש שאני אעזור לה בפרטי, אז אני חוזר בסייעתא דשמיא. בוא נתחיל, קודם כל להתחיל עם הסיפור הראשון. סיפר לי אברך, שהוא היה אצלי בהתחלת חז'ם, והוא גילל הרבה הרבה כספים, סכומים גדולים מאוד, ודיברנו מאוד על הנושא של להפסיק לגלגל. כמו שאני אומר כל פעם בסייעתא דשמיא, שכל אחד צריך לחשוב מה יהיה מחר. יש בדיחה מפורסמת שמספרים שהיה יהודי שגלגל כל החיים שלו, הגיע בגיל 70, הוא כבר הרגיש שאין לו כוחות לגלגל הלאה, אז הוא עשה אסיפה לכל הבעלי חוידס, סוף שולחן אחד, ואמר להם שעד היום היה לקוחות, היה מגלגל, היה לוקח ממנו 1,000, מחזיר לאור, ולוקח מהאור, מחזיר לאור, כל הזמן היה מגלגל. הוא הגיע כבר, הוא כבר היום מבוגר, כבר אין לקוחות, אז הוא רוצה שיעשו את זה לבד, במקום שהוא ייקח מהם, והוא יחזיר לאור, אז שיהיה לבד יתדרו ביניהם, שכל אחד ייתן לשני, וככה יגלגל אחד מהשני. אבל מה שכן, את המשכורת שלו שהיה בדרך כלל כל חודש שהיה מרוויח מהגלגולים, את הסכום הזה שהשתדלו לשלוח לו. זה בדיחה, אבל זה בדיחה אמיתית. כל האנשים האלו הרי חיים מזה, ובריא שחיים מזה, אז החובות גודלים, ואז יום אחד הרי עוצרים. ואז, מה עושים אז? אז מה שעושים אז, מנסים לעשות היום, זה מה שאני אומר כל פעם, מה אתה צריך לחכות? שתגיע, אם זה לפה, למישהו אחר, איך הגיע אליי לפני 3 חודשים, הגיע פה 4, אחרי שהוא חיתן 5 או 6 ילדים, והגיע כבר לחובות של כמה מאות אלפי דולרים, והוא לא יודע מה לעשות, אלא כמיני מה עשינו, בסייעתא דשמיא, ואני אומר כל פעם, זה לא התפקיד שלי להביא פתרונות, הרבה נשאלים מביא פתרונות לכל אחד ברגע שחיים איתו. אבל מה שתעשה אז, תעשה היום. איך אמר לי אז הילד? דיברתי עם אחד מהילדים, אז אמר לי, למה הוא חיכה עד עכשיו? מה שאפשר לעשות לפני חתונה, לפני שהוא מחתן את הילד, לפני החתונה הרבה יותר קל, זה זמן שאנשים נותנים, אם צריך ללכת לאסוף כסף. אם לא, אז זה גם טוב בקיאת פדישה, אבל מה שאפשר לעשות, מה שאפשר לעשות, אז עושים עכשיו. למה לחכות כשיהיה הצטברויות? בקיצור, נחזור לסיפור, אז הוא שואל אותי האברך הזה,
מה זה נקרא שהוא יפסיק לגלגל? קודם כל הוא חי מהגלגולים, זה לא בדיחה. הוא אמר לי באמת, איך אמר לי פעם מישהו שישב עם אחד, הוא ביקש לו שיכתוב את ההוצאות והכנסות, אז אחר כך, סוף חודש, בדרך כלל, זה אני אומר, בדרך כלל, מיד בהתחלה כדאי לדעת בדיוק כמה, מה ההוצאות והכנסות, האם זה מכסה או לא, אז קודם חודש אחד, לכתוב כל הוצאה וכל הכנסה. ואז, אחרי חודש, חודשיים, אתה יכול באמת לראות מה קורה. הרי אחד מהדברים הוא שאנשים לא יודעים באמת מה ההוצאות שלהם. בדרך כלל כשכותבים חודש, חודשיים, אז אתה יודע פלוס מינוס מה ההוצאות. ולפי זה אתה צריך לבדוק האם יש הכנסות, הכנסות מכסות או לא. אז בהכנסות הוא כתב כמה הלוואות. אז שואל אותו, מה זה ההכנסות? הוא אומר, גם בזה איך הוא חי? איך הוא חי היום? מהלוואות האלו, מזה הוא חי. בקיצור, כל הלוואות האלו הם לא הכנסות. אבל ברגע שמגלגלים, חיים מזה גם, ואני לא צריך להגיד לכל אלו שמגלגלים יודעים את זה, שכשמגלגלים, אז חלק מההוצאות זה הוצאות של הבית. אולי סיפרתי לכם פעם שהיה פה איזה זוג, דרך כלל, אני שואל לכל אחד, מאיפה הוא הגיע לחובות האלו? איך התחילו? אז האישה סיפרה שהם התחתנו, היא עד החתונה היא הייתה עובדת במשהו, כל חודש הייתה מרוויחה, אם זה היה 4,000 שקל, 5,000 שקל הייתה מרוויחה, חודש שלם היא עבדה והרוויחה 5,000 שקל. שבוע אחרי החתונה, אחרי השבת בוכת, אז ההורים נתנו סכום כסף, שיכלו ללכת לקנות תרון ספרים. בקיצור, הם נכנסו עם הכסף לאחד מהחנויות שמוכרים רהיטים. ואז, התחילו לראות לפי הכסף שיש להם, והאישה הסתכלה על הארון הזה, הארון השני, דבר ככה אומר לה, למה את מסתכלת רק בארון הזה? יש פה ארון מאוד יפה, ממש תראו פה, תראי פה ממש ארון מאוד מאוד יפה, למה את לא מסתכלת פה בארון הזה? רואה, מה זה נקרא? זה ארון, יש לנו 4,000 שקל, 5,000 שקל לקנות ארון, אנחנו צריכים לחפש לפי 5,000 שקל. אנחנו לא יכולים לקנות את הארון הזה. היא לא הבינה, היא הייתה תמימה, איך אפשר לקנות בלי כסף. אז אמרה, זה לא הבעיה. את רוצה את הארון הגדול הזה? זה עולה 10,000 שקל. אמרה, מה השאלה? בוודאי אני רוצה. איך? אבל איך קונים? זה לא בעיה. מה? איך באמת? אז אמרה, אין בעיה. בוא, סגר עם החנות, שהוא קונה את הארון הגדול, ואז סיכם אותו שהוא הולך להביא לו תוך שבוע, אני לא יודע איך הוא יביא לו את הכסף. נו. היא אמרה לו, איך יהיה כסף? אין שום בעיה. אמר, תוך שבוע היה עוד 5,000 שקל. איך היה? פשוט מאוד. הוא הלך לאחד שיש לו כסף, הלווה לו 5,000 שקל, נמצא הרייבים, והיה לו עוד 5,000 שקל. היא אמרה, ברגע הזה היא גילתה מה צריך לעבוד קשה, חודש שלם כדי להרוויח 3,000-4,000 שקל, אם בתור דקה, אפשר לקבל 5,000 שקל, בלי לעבוד. אז היא הפסיקה לעבוד. ככה היא סיפרה. זה לא להאמין כמה בעצם הדבר הזה של, של, של לחיות מהלוואות, זה מושג שמגלגלים כבר, אישה הזאת הגיעה מבית שלא יודע מה זה גלגולים. אבל אלו שחיים בגלגולים, גם חיים. זה אחד מהדברים שעוד מעט אולי נדבר עליו בין הזמן. שחלק מאלו שנושאים לכל מיני, עוד פעם, לא מדבר שלא צריך, עוד מעט נגיע לזה, מה צריך לעשות. אני עוד פעם, אני כל פעם חוזר ואומר, אני לא אומר דייס לאף אחד, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. אני כן מדבר על הנושא של מיני ביטור, איך צריך לחיות ואיך צריך לעשות. אז זה בוודאי שכל אלו שמוצאים הרבה כספים לבין הזמנים, זה לא מהכסף שלהם. זה לא מהכסף שלהם. יחיד עם ממש,
שמוצאים כל כך הרבה כספים במן הזמנים מהכסף שלהם. ריבה דה ריבה זה לא כסף שלהם, או זה הלוואות, או זה על חשבון שלה, של ההורים, אבל על, על החשבון הפרטי של הבן אדם לא מוצאים הרבה כספים. שורה תחתונה, הדרך הזה אומר לי, אני מסכים להפסיק לגלגל, אבל, אבל מאיפה הוא יחיה? הוא כבר מגלגל ככה שנים, הכנסות לא מכסות לו את ההוצאות בכלל, אז איך, מה יהיה? ככה זה היה בחודש חשם בערך, אני אומר הכל בערך. לפני שבועיים, אולי, עוד פעם אני אומר, לא, אני לא מדייק מדויק, לפני שבועיים או שלוש זה היה. עוד פעם, דיברנו על כל הנושא, אז הוא סיפר לי אז, שבעצם חודש כסלו, הוא החליט שמפסיק לגלגל, עם החלטה ברורה, שהוא מפסיק לגלגל. הוא מפסיק לגלגל. זאת אומרת, זה לא להאמין, הוא למד לפני שנתיים, איזה סוג טיפול, בלעזור לאנשים, איזה סוג טיפול. ובמשך השנתיים הזה, מאז שהוא למד את זה, הוא לא עסק בתחום הזה בכלל. הוא גלגל, נקטימינה, לא התקשר בכלל אליו. היהודי שלמד אצלו, גם לא שלח עליו אנשים. זאת אומרת, ברגע שהוא הפסיק לגלגל, מאז, בסייעתא דשמיא, יש לו כל חודש מהעבודה הזאת, של, של, של הטיפול הזה, שהוא למד, כל חודש, אמרתי פעם, אני לא רוצה להגיד בטלפונים, סכומים גדולים, אבל מדבר על סכום מאוד גדול, יותר מ-10,000 שקל. זה משהו מוזר. עד שהוא גלגל, הכסף הזה לא הגיע. ברגע שהוא גלגל, לא היה שום הכנסה. הוא הפסיק לגלגל, אומר, זה ממש היה מדויק. הוא הפסיק לגלגל, הוא התחיל לשלוח אליו אנשים, כאילו שהוא קיבל טלפון שהוא הפסיק לגלגל, אבל זה באמת אנחנו יודעים הרי שזה סייעתא דשמיא. ברגע שהוא החליט שהוא מפסיק עם זה, היה לו סייעתא דשמיא אדירה. זה מה שהוא ראה. ומאז חסד השם, גם יש לו לחיות, וגם הוא מכסה עם זה קצת חובות בסייעתא דשמיא. זה בעצם סיפור אחד. עוד סיפר לי אברך, ואני גם, כמה זמן שיהיה, אני גם, עוד פעם, עם הסיפור הזה שדיברתי עכשיו, אני רוצה עוד להריר בזה, אבל אני אספר עוד סיפור אחד, שסיפר לי אברך שהיה פה. הוא לא הגיע לפה בגלל חובות, אבל הוא סיפר לי. הוא חי, כמו שאומרים, הוא קובע איתם לתוירה, הוא לא אברך כולל, אבל קובע איתם לתוירה. אבל העיקר במשך היום, זה לא, אין לו עברית כפיים, הוא עוסק באיזה תחום, אין אף כמי נמה. אבא שלה היום אומר לו, תדע לך, כשתתחיל לחתן ילדים, תראה אז סייעתא דשמיא, אל תהיה בלחץ מהזמן הזה. ברגע שיגיע הזמן הזה, אז תראה כבר ישועות. אל תהיה בלחץ. הוא אומר, ברגע שעשה שידוך לבן שלו, התחיל להגיע לו בנושא הזה, ספציפי שהוא עוסק, כל מיני עבודות, אומר, הוא לא מדבר על סכומים קטנים, ואני אומר בבירוש, אנחנו, אני לא, מישהו שאל אותי, או שיר הודעה שהגבתי על הסכום שאמרתי לו 80,000 שקל, אני לא נכנס לסכומים, ואני באמת לא רוצה להיכנס לסכומים, וכל אחד יש לו את הרבה שלו, כמה צריך להתחייב בחתונות. אבל אני כן מדבר על החטא שהתחייב סכום די יפה, יותר מ-80,000 שקל, הרבה יותר. ובסייעתא דשמיא, חסד השם קלסומני, הוא לא לקח הלוואה אחד, ובתקופה הזו נכנס לכל הכסף שהיה צריך לחתונה ולהתחייבות לדירה. ואומר לי עכשיו, הוא הולך לחתן את הבן השני, אומר, הוא רגוע ב-100%, אין לו ספק, הוא כבר רואה בזה סייעתא דשמיא, כבר עכשיו. בקיצור, אני מנסה לדבר על שתי הדברים, אבל עוד פעם בוא נתחיל קודם כל לחלק הראשון. מישהו שאל אותי, באמת, הוא מסכים ללכת עם הכיוון, להפסיק לחיות עם כרטיסי אשראי, עם צ'קים, הוא מסכים לכל הדברים האלו. אבל, למעשה, הוא מגיע הביתה, מתחילים לבקש כל מיני דברים, ורוצים את זה, רוצים את ציינס, רוצים כל מיני דברים שיקנו, ובפרט עכשיו מגיע בין הזמנים, מה באמת, מה הוא צריך לעשות? הרי הוא לא רוצה מתח בבית, הוא לא רוצה מתח, ואז
מה עושים באמת? אולי נספר בסיפור, אולי בבניחה, בסיפור אמיתי. ישבתי עם מישהו שהיה הרבה כסף. אני מדבר על סכומים לא קטנים, סכומים לא קטנים, סכומים של... דובר על מיליון, מיליון ומשהו שקל. ומצידו, כך הוא אמר לי שהוא הגיע לפה, הוא לא רוצה לבוא. הוא בעצם, הוא יכול לגלגל, לא מרגיש לחץ, הוא מצידו היה ממשיך לגלגל ואין לו שום בעיה עם זה. רק מה? מרגיסו רצו לעזור לו, אז הוא עשה לו לא תנאי שהוא צריך לבוא. בסדר. זה היה הקדמה. ואז התחלתי לבדוק, אני כל פעם בודק דבר ראשון, את הכסף הקטן, לי כן בוער לדעת, אני אומר כל פעם, כל בחור גדול נהיה מכסף קטן. כל הם לא מעריכים שקל, אחר כך לא מעריכים 10 שקל, ואחר כך כבר 100 שקל לא מעריכים, ואחר כך 1,000 שקל לא מעריכים, וככה כך 100,000 שקל. זה לאט לאט מגיע. אין בלחויב שנהיה בלחויב של מיד במיליון שקל, אין בלחויב של 100,000 שקל. בערך כלל לוקחים הלוואה קטנה של 100 דולר ו-100 שקל, וככה לאט לאט זה עולה. מי שבאמת אצלו, כל הלוואה אין אף כיוון לבאיזה סכום שרק יהיה, פוס למעיקורוי, אז לא נכנס לזה. אבל כל אלו שמתחילים, אז קודם כל הוא מתרגש מ-100 דולר, אחר כך כבר לא מתרגש מ-1,000 שקל, ואחר כך הוא לא מ-1,000 דולר. בבנק מראי וכך עובד, איך זה עובד, איך סיפר לי אברך. היה לו בבית איזו הוצאה, היה לו איזה חור קטן, נהיה לו עובדה בבנק, כסף קטן, 1,000 שקל, 2,000 שקל, 3,000 שקל, רק כך נהיה עובדה של 10,000 שקל. קשור מהבנק, שאלו אותו מה, אז אמרו לו, תראה, תשמע טוב, במקום העובדה הזה שאתה חייב, אז... בוא תיקח הלוואה. זה גם תשובה לאחד מה ששאל אותי, מה עדיף? שתיהם לא עדיף, שתיהם זה הווירה, שתיהם זה ריביס. לא נכנס, הוא לא רוצה לי אולי לא להגיד הווירה. אנשים מתרגשים שאומרים שזה הווירה, הוא לא רוצה לשמוע שזה הווירה, זה לא הווירה. אבל עצם הדבר הזה, שיש לו כבר אוברדרפט, זה ריביס. תבדקו לבד כמה ריביס משלמים על כל האוברדרפט למיניים. אני לא יודע אם אתם יודעים, זה יכול להגיע ל-16% ריבית, ואנשים לא יודעים אפילו. מצד שני, האוברדרפט הוא עוד להלוואה. כשבן אדם יש לו אוברדרפט, הוא לא מתחיל לגלגל. יש לו אוברדרפט, זה לא טוב, זה בוודאי לא טוב, אבל אם שואלים, האם לקחת הלוואה מהבנק או להיות אוברדרפט בבנק, אין ספק לא להתחיל לקחת הלוואות ולהישאר עם האוברדרפט. ברגע שאתה מתחיל לקחת הלוואות, אתה מסתבך. וזה כל אחד יספר לכם, אני אמשיך רק איך זה עובד, אבל יספר לי אברך, אז הם יתקשרו מהבנק, בוא, במקום שיהיה לך אוברדרפט, זה משלם כל כך הרבה ריביס, הריביס של האוברדרפט זה יותר גבוה מהריביס של ההלוואות. אז בוא, תיקח הלוואה, ואמרו לו, כמה אתה צריך? היה לו 10,000 שקל לאוברדרפט, הוא אמר, 10,000 שקל, אמרו לו, לא. אני לא יודע, אין 10,000 שקל, אני יודע מה אמרו לו. וגם, תעשה חשבון כמה אתה צריך. אז עשה חשבון, יכול להיות שהם צודקים, עכשיו מגיע בין הזמנים, ובאמצע הזמן, והוא צריך מהיו לפנות בבית משהו קטן, ומשהו גדול, אז הוא כבר לקח הלוואה של 20,000 שקל. זה כבר צדיק. יש אלו שכבר מעדרים מן המעדרים, כבר לוקחים 30,000 שקל. ואז, אם עד עכשיו היה לו אוברדרפט, בגלל שהיה לו חור כל חודש 500 שקל, ובגלל זה נהיה לו אוברדרפט של 10, עכשיו הוא גם צריך להזיר הלוואה. הלוואה זה גם ייקח ממנו עוד 500 שקל, עוד 700 שקל. אז החור נהיה יותר גדול. אז אוטומטי, אחרי חצי שנה, עוד פעם בנק קורא לו, מה קרה? עוד פעם חובה, עוד פעם לא בדרף, מה עושים? אז בוא, נתן לך הלוואה יותר גדולה, ותכניס את הלוואה הקטנה, ואתם יכולים לבד להמשיך את הסיפור, איך זה עובד, אבל זה בדרך כלל עובד. בקיצור, כשמתחילים לגלגל, כבר לא יודעים מאיפה להתחיל, ואיפה לגמור. בקיצור, נחזור לסיפור לא הראשון, עוד קודם לזה שהגיע לפה עם הגלגולים, אז ראיתי שההוצאות של חשבון חשמל, היה בקיץ באמת, היה מאוד גבוהות, אם אני לא זוכר, אם אני זוכר טוב, היה כמעט 2,000 שקל לחודש, כאילו היה לו חשבון של דו חודשי של 4,000 שקל. אז שאלתי אותו, מה, איך זה יכול להיות שאתה... תגידי, אמרתי לו, תגיד, אתה יוצא מהבית, אתה בודק אם המזגן עובד, המזגן לא עובד, אתה מנסה לסגור, מתי שלא צריך, חשמל,
אתה בודק את הדברים האלה? אומר לי, מה אתה רוצה? שכל היום הראש שלי יהיה בכסף? זה היה השאלה שלו. שאלתי אותו, אני לא מבין, כשיוצא מהבית, שאתה מגלגל כל כך הרבה כסף, מה אתה חושב? הוא אומר, ודאי. הוא מתחיל לחשוב, מאיפה הוא יוכל לקחת עוד כסף כדי להכניס היום לבנק? אמרתי, תשמע טוב, אתה יודע מה נפקים, הנה. אתה כל היום הראש שלך בכסף. כל הזמן לגלגל. ואתה לא יכול לחשוב על להוריד את החשמל בגלל שזה כסף. ואתה לא רוצה להיות בכסף. אז כל היום אתה בכסף. אז כל היום אתה מגלגל, וכל היום הוא בכסף, והוא לא רוצה להיות בכסף, הוא לא רוצה לחשוב על כסף. בקיצור, זו התשובה לכל המגלגלים למיניים, שלא נכנסים לכסף קטן, והם לא רוצים להיכנס לכסף קטן, והם לא רוצים לעשות מתחים, והם עושים המתחים הכי גדולים. לאט לאט, בקיצור, ונגע אל ענייני, מה באמת עושים כדי שלא יהיה מתח בבית, וכשמבקשים משהו, אז מה באמת עושים? אולי ניכנס, נשתדל להיכנס לחלק הזה. וקודם כל, אולי נתחיל עם מלבים. המלבים אומר, על פוסיק וגימל, במיד מולדות השם רואי לא יחתור, אז הוא מביא מושל. זאת אומרת שכל המזמר הזה, דוד אמר את זה, הוא סיפר על עצמו את כל הקורות, מאייס יויסוי, רואה צום במדבור, עד שאולו למלוכה. אז הוא אומר ככה, הסיפור התחיל, בהתחלה הוא התבודד עם הצום במדבר. בהתחלה הוא מדבר שהוא כמו צום, רואה אנוי דשא. הוא אומר, זה היה השנים הכי טובות אצלו. בעוד התבונן עם קונו, בעוד יזמר לפניו על האגויים בחינור, בעוד לא נטל כתר המלוכה להפרידו מן הדבקות בשם. שכן מצאנו שגם אחרי מולכו קרא את עצמו תמיד בשם אני, כי הזמן הזה היה מאושר, המאושר אצלו. אבל ביות רצון השם לציו, מחיי ההתבודדות לראות צון, סיבב השם סיבובים שילקח לבית שאול להיות מנגן בחינור, ושם נתן בליבו להילחם עם גוליאט, ואז אלה עליו חמת שאול, ואיתן לו את ביתו במאי הוא אורלוס פלישטין, אחר כך הדף אחריו להורגו, וכל זה היה סיבות להצלחות עד שהגיע למלכות. וכל זה נגד רצון דוד, שהיה חפש יותר בחיי התבודדות, וזכר תמיד דרכי קדם הטובים בעינו בכתר המלוכה. אז מביא זה משל, משל לבן מלך שהיה יורש העצר, אשר מאס בשבט המלכות, והבחר להיות חיי פרושות עם נזירות, בסיכת נוצר אשר עשה לו ביר, וימן המלך אחד מעבדיו, להצית אש בסוכה של היורש העצר הזה. היא שלחת לך נזיר, לבקש מחסה מזרם, הציץ אותו אחד מעבדי המלך, את הבקתה הזה. וברגע שהוא הציץ את האש, הוא רצה לברוח משם, אז העבד המלך קרא לו, בוא תבוא לדירה שלי, לבית הקטן הזה שיש אצלי. אחר כך הוא הציץ גם את הבית הזה, ואז הוא אמר, בוא בוא בוא, יש עוד בית, בוא תבוא לבית השני, קרוב יותר על העיר. וכן עשה לו פעם בפעם, עד שהתקרב יותר על העיר, והרגיל את עצמו לשבת בבית יותר טוב, עד ששב על העיר ולבית אביו. אז הבין הבן הנזיר, שכל מה שקרה לו היה מתרבלת אביו, להוציאו מחי הפרישות בהתבודדות אל הנהגת המדינה. בקיצור, אפשר לראות את זה בפנים. ונגיע אלינו, אומר, אולי נתחיל עם זה, כתוב בפרשה, בפרשת דבורים, כתוב שמשה רבייני, זה רש"י אומר במקום, כשהוא מתחיל להגיד להם מוסר, אז רש"י אומר, אחרי שהוא אומר להם את כל הרמזים,
מה שהיה במצבור, ברוב, הוא מלסיד. בפוסק ב', הוא כותב ככה, 11 יום, מחורב דרך הר סעיר, עד קדש ברנע. אז רש"י אומר, מה זה 11 יום, מה זה קשור? אז אומר, מוישה אמר להם, ראי מה שגרמתם, אין לכם דרך קצרה מחורב לקדש ברנעיה, כדרך הר סעיר, ואפו מעלה חידה לפיום, ואתם הלכתם אותו בשלושה ימים. שרב 20 בייר נוסעים מחורב, והיא בקופטית בסיוון, בקיצור עושה את כל החישוב, נמצא שבגימל ימים הלכו כל אותו הדרך. וכל כך הייתה שכנה מתלבטת בשבילם, לנער ביעסכם לארץ, ובשביל כי קלתם, יישא בשכם סביבו, ארסו ירמן שנה. ככה, רש"י אומר. בהמשך כתוב, וגם מוישה רבנו אומר להם, בהמשך, איכו אצל לבעל תוככם, עם עשכם וריבכם. אז כתוב, מה זה תוככם? אז רש"י אומר, מלמד שהיה ישראל תרחנים, היה אחד מהם רואה את בלדינו נוסע בדין, אומר לו, יש לי עדים, להביא. יש לי ראיות, להביא. מוציא בני הלחם דיינים, מה עשכם? מלמד שהיה פה קורסים. הקדימו יש לצאת, אמרו, מה ראובן אמרם לצאת? שמיים נשופי בתוך ביתו. איחר לצאת, אמרו, מה ראובן אמרם שלו לצאת? מה אתם סבורים? יושב ויוצא לחם מצא זרוע, וריחתכם, מלמד שהיה רוגנים. קודם כל, הרבה שואלים, מה זה מסכם? מלמד שהיה הפורקוסים. איפה היו הפורקוסים? בזה שבדקו מה שמוישה עשה? אולי נביא עוד משהו. בורמייר השבוע, בפרשת דבורים אני מדבר, מביא שמה, זה עריכות דברים, אני רק אגיד היסוד שלו. אומר על הפסוק, ביציא את עמו ישראל מתחם, כי לא לעולם חסדו, אז אומר ככה, מורה באצבע, עיקר הגאולה תולה בזה שהוציא עמו ישראל מתחיוסם של המצרנים, אשר בכל אחד ואחד מהם, היה מלובש טרם צייץ ממצרים, איזה כוח מישראל שגורמו עליהם שיבוד גלוסון. הוא מסביר שבעצם כל מה שהיינו במצרים, הכל היה תלוי בנו. וכך הוא ממשיך, שבעצם כל הגאולה תלו בנו. בעצם אין מצרים, ואין מדינות, אין שום דבר. אומרת, כל דבר, כל מעיק וכל מיצר שיש לבן אדם, הכל, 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 נמשך ממנו מהבן אדם לדד. כי הוא הגורם בסיבת מסוף, אם משלו נוס לילו. כמו שכתוב, מאיתו לא צייצא הרעות, והרוחן הקודש מביא את כל הזמן, שבעצם זה לא תלוי באף אחד, רק אצלך. ואתה תחליף, הוא מביא בהמשך פה, ולא כאשר נתרבה הדור אתה בדור הזה, רבים הם המתפרצים אם מרפים את עצמם בעבודתם. לומר, לא עז אתה ללמוד או להתפלל. למה? שאין שכלם זך ונקי. במוחים חלשים אתה, או אין הזמן גרמה, כי לא יקול הייתם שוות, ואתה מראה שחורה גוברה עליו. אם ממתין עם תורתו ותפילותו, מתי הוא יתפלל טוב? כאשר יניח לו השם מסביב, מסיבת מקרי פיגי הזמנים, אז יבוד את עבודת הבורא, הבורא. בקיצור, צריך לראות את זה בפנים. כולם תולים, זה מה שהוא אומר, קוראים מהשם, מהמוציא בשכם, שהם מוצאו מצואה, להגיד שאני אביא להם, ידוע, בשם הקוצקר, שהוא אמר, בשם רב שלמה קלינר, הוא מביא את זה ביד ניטוירה, הבכל מוידיכו, שבמוציא יום כיפורים אחד, היה דאטו של רב שלמה קרלינר, בדוחה עליו, ואמר לחסידים שלו, שכל אחד מהנוכחים,
הוא יכל להגיד לכל אחד מהנוכחים, מה הוא ביקש מהשם בימים הנוראים? עם מה השיבו להם מהשמיים על הבקשה? אז אחד מהחסידים שאלה רבי, מה באמת שאלתי? אז אמר לו, אתה ביקשת שיזמין לך השם פרנסתך בזמנה, היא ולא תרדה, כדי שלא תדריכו, אני יענה הפרנסה מבדת השם. ואמר לו, תדע, תדע מה השיב לך מעל השמיים. מי אמר שמבקשים את תפילתך בתורתך? אולי מבקשים ממך את עבודת השם מתוך הנחה בשברון לב של תרדות הפרנסה? עליך להתגבר על כל המחשולים שלא ימנע אותך מלעבוד את השם בכל לבבך ובכל מדיך, בכל מידה עם ידעת שמוריד לך זה רצון השם. אולי עוד משהו, אור החיים הקודש מביא, אפשר לראות את זה בפנים, ואני חושב שזה הפירוש הפשוט באור החיים, אולי מי שיגיד אחרת, אבל ככה זה נראה לי, על פריק ממוות, פוסיק ממגימל. עוד ירצה לומר, על הפסוק בתמרו, בתזידו, שלעשו עלייה לאר, כתוב שם בפסוק, שמויש אומר להם במוסר, ודבר עליכם לא שמעתם אחרי, שלא רצו לעלות, אז מה הוא אומר להם? ותמרו את פי השם, ותזידו ותעלי הערה, אחרי שמויש אמר להם, שהם לא יעלו לארץ ישראל. אז כתוב שם בורחיים, עוד יותר לומר, שלעשו עלייה לאר, לאויצם הביטחה בשם, כדי שלהם תיקון למיד הביטחה באמונה שיהיה להם בשם, עד שאומרי שאני יוכחה וחלילה לצילום, אילו ירישו עמים, אלא בזדון עשיתם הדבר, לא מרדיס בהכנעה, ובקשקוע תיקון לפני השם, אילו זה ביצא אמורי, כאילו משמע, אם כן היו במצב של ביטחון באמונה, אז באמת היה יכולים באמת גם אז לעלות, אולי אני טועה, וככה זה נראה. למה אני רוצה להגיע? בעצם, אני שומע את זה מהרבה, בפרט ילדים יותר שכבר התחתנו, ואז הם מספרים שבמקום לקבל מהאבא קצת שימת לב, אז באמת, הם ביקשו כל מיני דברים, אבל הכוונה לא היה מה שהם רצו. הם חיפשו יותר את האבא, איך אני אומר כל פעם? במקום לתת במבה, תיתן אבא. כשאבא מגיע הביתה, והוא מגלגל כספים, ואין לו כוח להתמודד עם הילדים, אם זה מלמד בכיתה שלו, אם זה מגיד שיר, אם זה כל אחד, בגלל שהוא מגלגל, אין לו כוח בסבלנות. מה שאורמייר אומר, שבעצם, אתה יכול להתמודד עם כל דבר. פעם דיברנו על זה, כשאדם מגיע לנזיון של כעס, מישהו אמר לו מילה. מה הפתרון? הוא מכניס לו בחזרה. הוא אמר לו מילה, מכניס לו. ואז נהיה מזה מחלוקת שלמה. מה הפתרון? הפתרון שלו הוא שהוא לא יגיד לו. הרי זה העולם, אתה לא יכול לנהל את כל, אתה לא יכול לטפל בעולם. אמרנו פעם, שמספרים על הדברך האמיצן, כשהיה צעיר, כשהוא היה מדוגר, הוא אמר ככה, כשהייתי צעיר, רציתי לתקן את כל העולם. נהייתי יותר מדוגר, אמרתי אולי לפחות את המדינה שלי, אחר כך הוא אמר לפחות את העיר שלי, אחר כך הוא אמר לפחות אותי לבד, את עצמו. מה הפירוש במילים האלו? אנשים חושבים, שאפשר לנהל את כל העולם, אפשר לטפל בכולם, אפשר לתקן את כל העולם. תדע לך דבר אחד, כדי לתקן את כל העולם, תתקן את עצמך. ברגע שתתקן את עצמך, אז בסייעתא דשמיא הכל יהיה מתוקן. הרבנן שלמה מביא לך ניסיונות לטובתך. כל מה שדוד המלך אומר, זה בעצם מילה אחד. הרבנן שלמה מביא לנו ניסיונות. הרבנן שלמה רוצה להביא לנו שפע. משה רבינו אומר לעם ישראל, תשמעו טוב, הרבי שם רצה להביא לכם בארץ ישראל בתוך שלושה ימים, אבל במקום להסתכל, איזה חוך עם הרועי שנוילת, אתה באמת מפסיד רגע, אבל אתה מרוויח שנים. הם התחילו על המון, התחילו כל מיני טנץ על כל דבר מיידי, למשל, כשאחד עושה לחוץ לארץ, הוא צריך להגיע לשם,
אז בדרך לא אכפת לו מה שקורה. אבל יש אלו שכל הכוחות המשקיעים בטיסה, איך אמר לי פעם מישהו, הוא הולך לסוף כסף בחוץ לארץ, אבל הוא צריך לנסוע במושב הראשונים שעולה כפול ממקום נורמלי. למה? הולך לסוף קצב, הוא צריך רוגע. אבל אם בגלל זה תצטרך לסוף עוד יומיים שלוש, איפה השכל? וזו התשובה לכל הדברים האלו. כשבן אדם חושב על הרגע הזה, אתה צודק. אתה לא יכול לעמוד בזה. אי אפשר לעמוד. הניסיונות הם מאוד גדולים. אבל לברוח מניסיונות, אתה מגדיל את הניסיון. תדע לך דבר אחד, שרבן שמביא לך משהו, הוא לוקח ממך, הוא לא לוקח, אין כזה דבר לוקח. ותבדקו את זה. יש וורד מתלבל זהוב. כתוב בסוף הפער שבדבורים, אז כתוב ככה, בפייר ג' פוסיקו פלט, ויש יהושע, שובייסי די פאי למור, הנכה, הנכו הרועות, את כל אשר עושו השם אלוקיכם לשני המלאכים האלו, כאן יעשה השם לכל הממלכות אשר התעבר, אשר התעבר שמה, לא תראוים כי השם אלוקיכם יענה לכם לוחם. אז אומר ככה, שהיה אדם אחד שהגיע לפני אבא שלו, השר שלום מבלז, והתחנן לפניו, שהתפלל בעדו שהשם יעזור לו בעניין האמונה, והשיב לו, כאשר נתבונן נראה שבכל עת אשר אדם מישראל מתחנה לפני השם, עונה לו השם בכל העניינים וממלא את כל המשאלות שלו. וזה לבד יחל כל אחד מישראל להתחזק באמונה וביטחון בשם מתברר בכל ענייניו. אין בחפצי שמיים ואין בענייני עולם הזה. אז אומר, בדרך זה יש לפרש את הפסוק בפר של זבורים. בסיוצי הציבי סיבי סאי, על זה שאנחנו רואים שהשם יתברך כבר עזר לנו כמה פעמים, בזה לבד אנחנו יכולים לחזק את עצמנו במונה, לשים את ביטחוננו בשם גם לאבא, שבוודאי עזר לנו בכל העניינים. וזה היה הציווי לישיע, שיתחזק בביטחון בשם, שיעזור לו לכבוד את הארץ. אם בן אדם מסתכל, על כל מה שעבר עד היום, ורק רואה שכל תחנה שכאילו הוא הפסיד, הוא רק הרוויח. וזה היה הסיפור שרציתי, התחלנו בזה התחלה. שברך נראה לו שהוא מפסיק לגלגל, הוא מפסיד, ומה יהיה? רק אז נפתח לו השערים, וכל אחד יכול לשמוע ושומע את זה כל הזמן מאנשים. שבשעה הזמן נראה לאנשים שמפסידים, לוקחים מהם, לא לוקחים לאף אחד. רק מרוויחים, הרבה שם רק נותן ורק מרוויחים מזה. ברגע שבן אדם יודע שההתמודדות שלו, מה שהשם רוצה ממנו, וגם נותן לו כוחות להתמודד מזה, העיצה הוא לא לברוח. בקיצור, התשובה לכל הדברים האלו, וזה מה מויש אמר להם, במקום לחשוב איזה יחוך המרויס הנוילת, להכניס ולדעת שאנחנו בדרך להתסרול, ואנחנו בונים עכשיו את התסרול בזה, את ארץ ישראל, במקום להתמקד על, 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 על הנקודות עכשיו, אין לנו עכשיו אוכל. במקום להתמקד עם הדברים האלו, במקום זה, ברגע שכל הזמן נדע שאנחנו רק מרוויחים, ואנחנו צריכים להתמודד עם הרגע הזה, ולהתמודד עם הרגע הזה זה לא התשובה לתת שאני מבקש, ממני לתת משהו, ואתה נותן לו מיד, אתה פשוט בורח ממנו. זה לא התשובה, בדיוק הפוך. דיברנו פעם על הסיפור של הזה שהיה שר דג והיה יושב לנוח. המשל הידוע שמישהו בא אליו ואמר לו, למה אתה לא עובד יותר קשה ויהיה לך יותר ואז יהיה לך יותר, ואז שאל אותו, מה יהיה בסוף? למה נגיע? אמר לו, בסוף תהיה חל להיות רגוע, בסוף תהיה חל לשבת במנוחה. אז אמר לו, זה מה שאני עושה היום. אני אומר כל פעם,
כל אלו ששאלים, אז מה עושים? אז מה עושים? כשמגיעים הביתה ורוצים משהו. אם אין לך את הכסף, אז פשוט קודם כל יושבים ועונים, אני קודם כל, דבר ראשון, תרגיע את עצמך. קודם כל, מה אתה צריך לעשות? אלף בייסו, שקודם כל אתה צריך להחליט מה אני באמת עושה כלפי שמיים. אם הרבוי שם רוצה לתת לי, הוא ייתן לי. אבל בזה שאני אקח לבד, אסור לי, ברגע שתהיה מוחלט קודם כל בעצמך מה אני צריך לעשות, ותיקח לעצמך כמה דקות להיות רגוע ב-100%. וכשרגועים, ואתה באמת רגוע, אתה לא עושה שום דבר בלי לחשוב. כשלוקחים וקונים ומדברים את הכרטיס אשראי, רוצים לנסוע עכשיו לחופש. כל אחד רוצה לנסוע. כל אחד אצלו זה בין הזמנים. אבל כמה מוצאים? אז תראו, כל אלה שלא חושבים על הכסף, מוצאים כמה שרוצים. וכל אלה שחושבים, מתכננים. אולי עד מעט נגיע, איך, מה עושים למען זה. אבל קודם כל, האלף בייס הוא, כשמגיעים בבית ורוצים משהו לקנות, ואתה הרגלת אותם כל הזמן, אז הדרך להפסיק עם זה, זה קודם כל לדעת שאתה כתובת איך להרגיע. זה לא יהיה כשאתה תביא אליהם הכל, אז יהיה רגוע בבית. הבית יהיה רגוע כשאתה תהיה רגוע. וזה תלוי בך, וזה מה שכתוב בורא מאיר. כל המצרים הזה, כל הפרוי הזה, זה בלוק בתוך הלב שלך. כל הבילון וכל הבולוק וכל המולייק נמצא אצלך בלב. אתה יש לך בפנים, ואתה איך עובר שם. כל הכוחות של כל העמים תלוי בנו. כמה שאנחנו נוצאים להם, במידס הרוי שלנו, כמה שאנחנו, בראש יש לנו הרבה דברים, הוא כותב שם בריחות, צריך לראות את זה בפנים. כל מה שיש לנו בראש, צריך לראות את זה למעשה, לגוף, למידות. איך עושים את זה למעשה? זה דבר ראשון, קודם כל, הבן אדם צריך לדעת שהתשובה הזה אצלך. זה בתוך הלב שלך, בתוך הגוף שלך. אם אתה תהיה רגוע, תביא רוגע בבית. אבל אחד שואל אותי, אני לא מבין, אבל יש בבית לחץ ורוצים, רוצים, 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 ואני רוצה להרגיע אותם, אני לא רוצה להביא, אני לא יכול להלחיץ אותם ולא לתת להם. אתה מלחיץ אותם בזה שאתה בלחץ. אתה לא מלחיץ אותם בזה שאתה לא נותן להם. בדיוק הפוך. אלו שנותנים ונותנים ונותנים, אני לא ראיתי ששם הבית רגוע. בדיוק הפוך. אלו שלא מגלגלים, זה הבית רגוע. זה שנותנים פחות, זה לא עושה בית פחות, יותר בלחץ. בדיוק הפוך. כשמקבלים אבא רגוע, כשהם רוצים לדבר עם האבא, יש להם את האבא לדבר איתו. ובדיוק הפוך, הוא יושב איתם. מה בין הזמנים נהיה לא יותר לזה שיושבים יותר עם הילדים, מדברים איתם, יש יותר זמן להשקיע קצת לילדים, יותר כוחות להשקיע בהם, יותר להגיד להם, יותר לדבר איתם. תשפיע מהרוגע שלך אליהם. אז כשאתה בלחץ אתה מגלגל, ובדעת אתה לא יכול להשפיע עליהם. ואז אתה חושב שהתשובה היא לתת להם כסף, לקלוט מה שהם רוצים. העיקר לא להלחיץ אותך, וזה בעצם התשובה. אתה בכלל לא רוצה להרגיע אותם. אתה רוצה להתפטר מהם, וזה בעצם התשובה. התשובה היא, התשובה לדברים האלו תלוי בך, ואתה יכול להרגיע אותם. אם תשב איתם, ובאמת תדבר איתם, דברי מיני ביטוחם, תכניס בהם את הריבונו של עולם, ותגיד להם בילדים, באמת, אני רוצה מאוד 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 לקנות לכם. ואני באמת רוצה לקנות לכם. אני מחכה כסף שיגיע, בעזרת השם, הכסף ייכנס, אני אביא לכם. ואני באמת אקנה לכם מה שאתם רק רוצים, נתכנן ביחד. איך עושים כזה חופש? בדיוק הפוך. אני רוצה לשבת איתכם ביחד ונתכנן. וזה בעצם האלבייס קודם כל של הבן הזמנים. קודם כל לדוק מה יש לך, כמה כסף יש לך. איך זה, כמה אנשים סיפרו לי שהבן הזמנים שהם הרבה יותר טוב מכל הטיולים. למה? יש להם סכום כסף, וכל לילה הם יוצאים לאיזה פארק. ושם קונים קצת שתייה, אני לא יודע מה, אבל כולם ביחד. אפשר, אתה יכול לעשות הרגשה טובה והרגשה לא טובה, זה תלוי בך, זה לא קשור לאף אחד. כמה שיותר תכניס בהם אמיני ביטוחם, וזה הבחינה של כל מי שלניבנה ביומוב, כי לנכה ביומוב, תכניס את הרבה שם בתוך הבית הזה, תכניס את הקודש ברוכי, תגיד להם, תדבר איתם שיחות, כמה זמן, מתי דיברת עם כל ילד שלך חצי שעה לבד, היה לך את הזמן? בין הזמנים, יש לך זמן, הם בבית, הם לא בישיבה, חצי שעה, שעה ביום, תיקח כל ילד, תדבר איתו. תשב ביחד עם הילדים, בברוכת ארץ, תשבו ביחד, אם זה בחורים, אם זה בנות יותר גדולות, אפשר לדבר עם כולם, שיחות, ולדבר על המינים ביטוחם, ולהגיד שזה מה שיש לנו בדור הזה. וצביק במנות היחיה, בוך הבאתי במיד המלאכת, יש לנו רבוין שלו, למחב דה השם, כמה יש לנו, הרווחנו, כמה אנשים אין להם אפילו דירות, ולנו יש דירה, ואם יש דירה בשכירות, הבורא שם יכולים לשלם, וכל אחד יכול לראות ולהבין, הוא צריך להכניס בדבר באחד בראש. זה שאתה עכשיו מבטר, אתה רק מרוויח. אתה לא מפסיד, אתה רק מרוויח.
אתה רק מרוויח, הדקה הזה שאתה מוותר, אתה מרוויח, אתה מרוויח, לא רק לך, אתה מרוויח גם להם, שהם ילמדו שלא צריך כל דבר לקנות כשרוצים. אם משהו יותר, אתה תאמין בזה, אתה תראה. הוא מביא בפוסיק, אלה מכיר, נוסעתי סגילות בפר של זבורים, בפוסיק, אלה מוכר נוסעתי סגילות, אז הוא, אז הוא מביא פה בניסיץ התוירה, מרב דוד ללדור, שמר הקודש מדוד ללדור, שאמר שמי, הוא קרא את זה לושן למכיר, שמי שמכיר את השם, בתוך רצוף, אבוסו יסבורך, נתתי לו את הגילוד, נתתי לו את הגילה ואת השמחה לעדות, היא לא עוד שאומן המכירים ביודעים בכהן הנתוך מפניוס ומלא אהבת השם, היא בצד הספונה בנקרת, זה העדות, זה הגיל עד, הגיל הוא עד, וזה התשובה מה שכתוב, הוא מביא את זה ברבך אמרים, וזה התשובה שכתוב בכל יוסל גובס, שבן אדם בלביטוח הוא יש לו שלו וסנאיפש, אז אולי באמת אפשר אפילו להוסיף בזה, היא למכיר, מי שבאמת מכיר שעקל מאיתו יבורך, מי שבאמת מכיר ויודע שככה הרבה יש מביא לניסיון, ויש לי כוחות להתמודד עם זה, ואם רוצים עכשיו בבית משהו, אז אני צריך לתת להם באמת רוגע, ולהראות להם שבדיוק הפוך, ככה הרבה יש רוצה, ומתפלל ביחד, מבקש מהרבה יש הרבה יש ייתן לנו. איך אמר לפעם מישהו, היום טוענים שזה לא טוב, מכניסים חבר חלילה מתח לילדים. ומה עם המתח הזה שאבא מגלגל? ואבא מגלגל, והוא אין לו כוח אליך, וכל הזמן שאתה רק פקש לו, נותן לך עיקר שתברח ממנו. כמה לפעמים ההורים צועקים בבית בגלל שהם מגלגלים? אמרתי פעם למישהו, קנית ספם, אתה ישבת, החוי שלך זה חלק מהדברים, אני לא נכנס, אפילו שיש הסברים לכל דבר. אמרתי פעם דבר אחד, אני לא מתווכח, בוודאי כל דבר שבן אדם מוציא הוא צריך את זה. אין פה מה להתווכח. אבל מה שתעשה מחר ומחרתיים, הרי בסוף יום אחד, איך אומר הרב עוזר, בסוף הרי יום אחד תצטרך הרי להרים ידיים ולהחליט מה אתה עושה. הרי מה אתה עושה בסוף? תגיע ל-100, ל-200, ל-300, 500 מיליון. מה עוד צריך להיות לעשות מחר? מה שאתה עושה מחר תעשה היום? וזה בעצם התשובה. ברגע שאתה תעשה כבר היום, יהיה הרבה יותר קל. הרבה יותר קל. כמה, גם להרוויח, כסף קטן זה כסף גדול. כמה שתרוויח לזה? עצם הדבר הזה שתכניס בבית רוגע, תפסיק לגלגל, זה רווח עצום. עצום, אתם לא יודעים מה זה נקרא ברגוע. כמה שווה לשלם על זה? כמה ילדים מחפשים את המילים האלו, את המתח הזה, זה שרווה הרבה יותר הרוגע הזה שמקבלים ממך מאז הרבה שאתה אומר להם שאין לך כסף. אתה לא צריך, קודם כל לא צריך להגיד שאין לך כסף. אתה יכול להגיד החלק החיובי שבדיוק ההפוך, אנחנו נתפלל, צריך להיכנס כסף, וברגע שיכנס, אל תדבר שאין לך, תגיד שיש לך. אבל הרבה שלהם, זה נמצא באיזה מקום, זה באמת נמצא. זה נמצא אצל הרבה שלהם, הרבה שלהם ייתן לך איזה בסייעתא דשמיא, וזה תלוי בך. זה באמת כתוב במשלה, טוב פס הרי ובשל בבו מבית מול היזיף חריב. אז פשוט מאוד, ופוג'י פשט זה בוודאי עם ריב, שבו אוכלים מבית מול היזיף חריב, שבו אוכלים בשר בשפע עם ריב בקטטה. אבל בעצם זה התשובה. כל מי שמגלגל יכול להעיד, שברגע שמגלגלים, הכל דבר מתווכחים, אין לו כוח לשמוע, אין לו כוח, אין לו סבלנות, אבל אם הוא לא יגלגל, אז פחות כסף, אבל טוב פס חרי ושלווה בו, יש פה שלווה. בקיצר, קודם כל בקשר, איך מתמודדים, התשובה היא קודם כל, לא בזה שאתה תיתן להם, ותקנה למה שהם רוצים, בזה שאתה תיתן מה שהוא רוצה, אתה חושב שאתה עושה לו טובה, אתה רק מקלקל לו. אני לא רוצה להאריך עוד, אבל יש פה על הפטוירה של, של, של שבוע, שבוע שעבר בפער של דבורים. אז מביא פה,
עוד פעם, אני לא רוצה להגיד חב וחולילה שזה קשור ממש לזה, אבל כן, כל אלו שחיו, כך הוא מביא פה, מהשפע חיים, על הפריגונים גודלתי, דורממתי בן פושים בי, שהבונים הטובים, שרים מדרך הטובה, בגלל שפצמי אותם בכסף לא קשר. אז אומר, שזה לבד הוא שאל, בונים גדלתי ורוממתי בן פושים בי, למה? איך ייתכן כזה דבר? על זה עונה, יודע שור קונהו, אפילו השור ניזון רק בעיבוש של קונאי, ואפילו חמור ניזון רק על די עיבוש בעליו, ולישראל, אפילו החשובים לא ידעו, כך הוא אומר, שאינו נזרים בממון חבריהם, אם זה גורמים שבחיסי עם, בבחינת עמי, לא יתבונן, שהם בכלל לא יודעים מייסר גזל והעונה, אני לא אומר שזה איסור, ואני לא רוצה להיכנס חבר חליל אחר כך, יש טענות שאומרים כאלה מילים. אני רק רוצה להגיד דבר אחד. ברגע שלוקחים הלוואות בגלגולים, זה לא הכסף שלך, ואתה מרגיל אותם לזה. בוא נדבר על חלק החיובי. כמה טוב שמחתנים ילדים ורואים אותם, שהם לא מגלגלים, ואין להם כרטיס אשראי, הם לא לוקחים הלוואות בבנק, הם לא משלמים ריביס. שזה בגימור אומר שמר זה בריבית נחוץ את מסמויטתי, מה לא טיפם למישהו, אני לא מבין. אם איזה אדמור או איזה רב יגיד, חז וחלילה אם עושים משהו, יש כללה על זה חז וחלילה. אף אחד לא יחפש פתרונות לזה. אף אחד לא יחפש פתרונות. בגלל שהרב אמר ככה, אז לא, אף אחד לא מחפש פתרונות שחז וחלילה לא יהיה הכללה. אם הרב אמר, אם יעשו ככה יהיה, אם התואר, אם הגימור אומר, שאיך אותה מר זה ואיך אתה לא יהיה נחוץ את מסמויטתי כשמשולים ריבית. לוקחים כרטיסי אשראי, לוקחים הלוואות בבנק שזה ריבית. אז מישהו שקונה דירה, דיברנו על זה, זה באמת עסקה אמיתית. אבל לחפש את טיירינג, שזה לא עסקה, רק בגלל צורכי הבית, לקחת הלוואות בבנקים, בכרטיסי אשראי, זה בעצם עבלה. על כל הגלגלים, גם דיברנו שזה לא הדרך הטובה. אבל אם נדבר עכשיו כרגע, ואני רוצה לדייק את זה, אני מתכוון עכשיו על כל הכרטיסי האשראי ואת ההלוואות האלו שלוקחים מהבנק שזה ריבית. הוא מביא שמה, ש... מהבנאי סוסרו גם, הייתם הבנאי סוסרו הודיע את זה, מהרמנדל מרימנב, כמו שאמרתי לך מקודם, צריך לראות את זה בבנאי סוסרו, בבחר איפה זה, באגר בפירקה, שרואים ילדים שאמרו, אומה היה איש מהרב, ואחר כך השתנו לרעה, רק בגלל הגברים האלו, שמכילים אותם בכסף לא קשר. אני לא נכנס אם זה כסף קשר או לא נקשר, אבל זה בוודאי, שאם תכניס בבית, שאתה לא לוקח הלוואות מסיבה מאוד פשוטה, בגלל שחברים שם נותן לנו, ואנחנו רוצים ממנו ישירות, אתה כל יום מתפלל בבירקת המוזן, לא ילדע על בוסום, לא ילדע על מטר בוסום, לא ילדע על בוסום, והילדים יכולים בדיוק תחירו את זה למעשה. וכמה שיותר אתה תהיה רגוע, ותדע את האמת שזה הדרך האמיתית, תיכל להשפיע בהם, וזה תולי בך. וקיצר, בנושא של חתונות, אני אומר בפירוש, אני, צר הזמן, זה כבר לא, במילא אין הרבה זמן להשקיע בזה, אבל מה שכן, אני רוצה כן להגיב, אני לא נכנס בנושא הזה, אני רק אומר דבר אחד, ראיתי בודי כמניסה, אולי נגמור רק עם סיפור אחד, היה פה אברך שהגיע עם חובות, אחרי חיתן כמה ילדים, עשינו חשבון כמה הוא חייב היום וכמה הוא התחייב, ראינו שמשהו נשאר חייב בשליש ממה שהוא התחייב, שליש ממה שהוא התחייב, שאלתי אותו מאיפה היה לו כספים אחרים, אז התחיל להסביר לי שזה היה את הילד הראשון הוא עזר לו, הילד השני השלישי עזר לו, הילד הרבי ככה עזר לו, אמרתי לו התשובה הוא ככה. ברגע שבאת לרבוין שלו עם תוכניות, שפה 100 יש לך ואתה יכול לקחת הלוואה, אז זה באמת אתה יכול, כבר דיברנו על זה, כל מיני משולים על זה, וכל מיני רעיונות, ושמעתי את זה מהרבה הרבה צדיקים, שבעצם אם החלטה היא החלטה ברורה, שאני לא לוקח הלוואות, אלא כמין עכשיו כמה מתחייבים. אני לא נכנס לזה. אתה צריך רק דבר אחד להתחייב, שאתה הלוואות לא תיקח, והשם יעזור לך. וזה תלוי בנו. וזה כל מי שעודמי זה ביומות. תכניס את הרבוין שם בתוך הבית, ואז בסייבתי וישמעי, וידעתו היום, כתוב בפרש הזה, והשבוי סילוב, ואיכו קשה מליקים, היינוי מלבדוי. אשר רוצה להגיע לידיעה, לידיעה אמיתי, לראות את הרבוין שלנו היום, תדע לך ברגע שתדע, ושבוי זה פרק השם להקים, אינוי מלבדוי, אין שום דבר, אף אחד לא יכול לעזור לך, ברגע שמוחלט, אז תראה את הידיעה היום כבר. יד הרשם מסבורך, קודם כל, לסיכום, מגיע בין הזמנים, צריך לדעת את זה, קודם כל, אתה צריך לדעת לפני שאתה נוסע, אם אתה כן נוסע או לא נוסע,
כסף שלך אתה יכול להוציא, כסף לא שלך אתה לא יכול להוציא. זה לא שלך ותהיה אי אפשר להוציא. עכשיו, איך להסתדר עם הכסף שיש לי? קודם כל אפשר לבקש מרבנים לפני שנוסעים, במקום לבקש אחרי זה, שרבנים משלם את הלוואות ואת החובות, תבקש לו לפני שיוצאים, ותגיד לכל הילדים, אם רוצים לנסוע, נבקש מרבנים שאנחנו רוצים כסף לנסיעה. תבקשו, ורבנים שמתן לכם. אין דבר שמבקשים ורבנים שלא נותן. מתפללים, נמימים, ומקשים, ומקבלים מהשם. לא זוכר מי מביא את זה, ואתם מדוויקים לשבוע שעבר, ואתם מדוויקים השם אלוקיכם, חיים כלכם היום, שברגע שאתם דבקים בשם, אז יש לכם חיים על כל מה שאתם רוצים. לא זוכר ממי הוא מביא את זה. אבל הדברים האלו די ברורים, שבן אדם באמת חיים הרבוינו שלו, יש לו בשפע מה שהוא צריך. לא חסר לו שום דבר. דרך אגב, אורחם הקודש מביא השבוע על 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 ממש בריחות, אבל אפשר לראות את זה בפנים, את כל ה אומר שמה 4 או 5 דברים בפוסיק של כתוב שמה על על בדת היום בשבועי של זכו. אז בחלק באוב זבוב אומר זה חשמה נפש, הוא מדבר על חלק ארוך נפש, ואני אומר הכסף זה גם חלק ארוך נפש, שבן אדם יעשה כל יום חשמה נפש ויתכנן, וידע מה שהוא הוציא ומה שהוא צריך להוציא, תכנן את זה מראש, אז, אז, אז בסייעתי לשמה יהיה קרוב לשם. הוא מביא פה במשלי סאסדר, והתחלנו לשם בהיצאי, שמושה רבן התפלל שיתחזק במידת הביטחון, שלידג דגת מחר, רק בעת ההיא מה שצריך להיום, ולא להיות ביחד, כמו מליצת אבן עזר, הוא בר עין, ברוסית עדיין, ואוי בקרס עין, עם קין דאג המיניים. לסיכום, מגיע בין הזמנים, אז צריך לדעת דבר ראשון. קודם כל, כמו שאמרתי, עם הכסף שאין לך, אתה לא יכול לנסוע לשום מקום. על החשבון השני לא נוסעים. מה כן? אם אתם רוצים לנסוע, אז מבקשים מהשם לפני זה, והשם ייתן לכם את הכסף. כמה שרוצים, תלוי בכם, כמה בכוח אמונה תבקש, וזה לא חיסרון, וזה לא יביא שום משקעים לילדים, בדיוק הפוך. כמו שאמרתי, כשהורים במתח, זה לדעת, הם מביאים משקיעים הכי גדולים. אני יושב עם אנשים שכל מה שהם גלגלים היום, בגלל שככה ראו בבית, ככה, לפעמים זה שלושה דורות שכבר אני רואה שמגלגלים, הכל בגלל הסבא והסבתא שגילו. כל אלו שלא ראו את זה בבית, לא ממשיכים את הדרך הזה, וצריך לדעת את זה. מגיע בזמן כזה, שזה זמן גדול, אפשר להשקיע עם הילדים הרבה יותר, ותלוי בכם. אתם יכולים לקחת את הזמן. עכשיו מגיע, כתוב ב-50 סוברוב, כתוב שם שנויז נסו אל יוצויז, ואומרים, סו עינייכו, במשפוחו, שקר החיים בידל היויתי, אישיו זה שם את יצלול, אף תסתכל, לא להסתכל על הרגע, על הרגע, אל תסתכל על הרגע, הוא רוצה משהו, מיד קונה, אל תסתכל על הרגע, תחשוב על הדרס הבויים. אולי זה המילים מה שכתוב. בגימורה, כתוב שמה, מה יוי אומרויס, בחור, בוחר, סונו עיניך וראי, מה אתה בורר לך, אל תיתן עיניך בנו, תן עיניך במשפחה. אולי זה בעצם התשובה. אתה רוצה לבנות משפחה, אתה רוצה לבנות בית, תדע לך, אל תסתכל על הרגע, אל תסתכל מה שעכשיו נראה לך יפה, תסתכל איך אתה בונה את המשפחה, וזה תלוי הרבה בזה, לא את הרגע, אל תסתכל לך, עכשיו אני מפסיד, בכל המחלוקת אמרנו פעם, כל המחלקת הזה, ברגע, רגע, רגע, מי שיכול לוותר רק מרוויח, ואותו דבר בחלק הזה. מה שתרוויח זה קודם כל רוגע, רוגע, פחות להוציא כסף. ומה שתרוויח עוד, שילדים האלו ילמדו שלא כסף זה הנושא, ולא כסף זה הכל. אם מוציאים פחות, רק מרוויחים. ברגע שיש רוגע בבית, ברגע שיש מניח הנפש בבית, יש שלווה בבית, וזה השכינה בבית, ועל די זה נזכה באמת שיהיה לנו שפע וסייעתא דשמיא, ונזכה באמת לבניין בית המקדוש, שזה באמת השכינה שריעה בבית הזה כשיש רוגע. ונזכה כולנו לשפע גודל, שנזכה מהשפועס, הרבוינו שלהם ישירות, לילדה מפנגוסו בדום, לילדה אלבוסום,
כי אם ליוטרם לא יפסיכו הקדוש ברוך הוא הקדישו, שלא נצטרך להגיע אף פעם לשום מלבוד ולשום מתנות, רק ממנו לבד. ויש שיטה בסייעת הגשמה לכל אחד, תכלו באמת להגיע לאורך ממנו, אם יצמור לא ישב וחוברי.